די! תדאגו לי לזה. אני לא רוצה, כי לא עשיתי כלום. בבקשה, תצא מהכתב לאחר. אני לא רוצה. אתה תצא. אני לא רוצה. תצא אליך ביום אתה לי שאלה ביוקר. את לא לשאול אותו שלא דיברתי. אני חייבתי, אז הוא חייב? אני לא רוצה לשאול אף אחד. לא אסור חייב. באמצע שאני קוראת סיפור שהוא משמעותי. אבל לא הוצאתי ציוץ מהפה, זה לא מפריע לך. ולא להתייחס ולא להקשיב למילה אחת מה שעשיתי בשיעור הזה. בבקשה, צא מהשיעור. אני לא רוצה. איך תירשם, אני לא אחרי לדבר איתך. לא, זה לא עזור. למה תתפלת לילדים סתם? אני לא מבין למה. אני מחכה שתצא, אתה רוצה ללמוד. אתה לא רוצה ללמוד, צא החוצה. אתם רוצים ללמוד? תכל'ס. זה סיפור מעניין, אחד הדברים הכי אבל גילו את זה מההפרטה. לא הקשיב למילה אחת. יולי. יאללה, יאללה, יצא, כולם שם. יולי. צא אחרי זה שתי הפות. יולי. יולי אחרי זה שתי הפות. צא עכשיו אחרי זה. אחרי זה נצא כאן. אחרי זה חייב. יולי. מה אתה